מעשה במעשה, פרק שני. שר המדינה של ברודיה יוצא לטיול ארוך הביתה ברגל. עוד פעם הייתה שעת השכמה על חומות הארמון. המלך ישב על שולחן ארוחת הבוקר שלו, ולפניו הסתדרה פלוגת קשתים. עכשיו כולכם מבינים, אמר, ברגע שאני אומר ברגע זה, אני רוצה שתראו כולכם את חיציכם באוויר. אינכם צריכים לכוון, עליכם רק לראות את חיציכם למעלה, ואני רוצה לראות מי יגביה יותר. אם משהו ייגע בהם קצת בדרכם, כמובן אין זה מתקבל על הדעת, ובכן במקרה זה משהו ייגע בהם קצת, סוף כל סוף מה יוכל להיות? נכון הדבר, עוד רוממותך, אמר המפקד. או למעשה בכלל לא. טוב מאוד, למקומותיכם. כל קשת הצמיד חץ אל קשתו ותפס עמדה. עוצב זקיף. הכל היה מוכן. המלך היה מוצבן בהחלט. הוא שוטט מקשת אחד לשני, שאל אודות אשתו, משפחתו של זה, שיבח את צחצוח ההשפעה של הלה, הוא יעץ לו לעמוד כשגבו פונה קצת יותר לשמש. מפעם לפעם היה נחפז לצאת אל הזקיף שבצריח מרוחק, היה מראה לו את מקום ברודיה באופק ונחפז לשוב. הזקיף ידע את הכל. מלכות מעל, הוא נעם לפתע. ברגע זה שאג המלך, וענן חיצים נורא באוויר. יפה, קרא יקינטון ומחא כפיים. זאת אומרת, איך יכולתם? הייתם יכולים להחעיף לו. יקינטון, אמר המלך בפנותו פתאום. את כאן. זה עתה עליתי. הפגעתם בו? פגענו במי? במלך ברודיה כמובן. במלך ילדתי היקירה, מה היה מלך ברודיה יכול לעשות כאן? קשתיי כיוונו אל נץ אשר ראו במרחק. רמז למפקד. הפגעתם בנץ? שאל. בירייה אחת בלבד עוד רממותך, בשפה, בנוצות הזהב. המלך פנה אל יקינטון. בירייה אחת בלבד, בשפה, בנוצות הזהב, אמר. מה זה היה יקירתי שאמרת אודות מלך ברודיה? או אבא, אתה רשע, פגעת במסכן ישר בשפם. עוד מלכות ברודיה ובשפם, ילדתי היקרה, זה נורא. אבל מה היה יכול לעשות שם למעלה? חבל מאוד, זה באמת מצער ביותר. אני מוכרח לחבר איגרת התנצלות בעניין זה. צריך להשאיר לו את האיגרת הראשונה, אמרה יקינטון. כן, כן, את צודקת. בלי ספק ירצה להסביר כיצד זה קרה שהיה כאן. רגע אחד, יקירתי. הלך אל קשתיו שהסתרו בשורה שוב. אתה יכול להוריד את אנשיך עכשיו, אמר למפקד. כן, עוד מלכותך. עוד מלכותו הביט בחיפזון אל חומות הארמון מסביב, ואז נטה כממתיק סוד אל המפקד. מי היה האיש מלמל משמש בלחיו? נכון, זה שבצד שמאל, או כן. הלך אל האיש שבצד שמאל והניח שקיק זהב בידו. יש לך תפיסה טובה מאוד בקשת בחורי. תנועת פרק היד שלך מצוינת. לא ראיתי מימי חץ מגביה כל כך. הפלוגה הצעידה ופרשה. המלך ויקינטון ישבו לארוחת בוקר. מעט מולית יקירתי, אמר. יורש משרת שר המדינה של ברודיה לא שכח את הבוקר ההוא לעולם, ואף לא נתן לאשתו לשכוח. פתיחתו, זה מזכיר לי יקירתי את היום על אף שהייתה אות הסתלקות לאורחים, לא נתנה מנוס למשפחתו. נאלצו לקבל זאת. ואומנם היה זה יום טרוד מאוד אצלו. כשנקרא אל הארמון בשעה 9 מצא את המלך מטפל בשפם עקום ובמצב רוח ירוד ביותר. עוד מלכותו היה בעד מלחמה לאלתר. שר המדינה נטה לדבר האיגרת החמורה. לפחות עוד מלכותך התחנן. הרשה לי לעיין תחילה בתקדימים. אין תקדים, אמר המלך בקרירות, לנבלה כזאת. לא בדיוק עוד רוממותך, אבל מקרים מצערים דומים כבר קרו. זה היה גרוע ממקרה. הייתי צריך לומר נבלה עוד מלכותך. סבך ז"ל היה חסר מזל עד כדי כך שנתקל בחישוף של מלך ערב, אשר בגללו נאלץ, או אולי הייתי צריך לומר העדיף, להתהלך על ידיו ועל ברכיו במשך שבועות אחדים. עוד מלכותך יזכור אולי כיצד הנתינים בנאמנותם הרבה סיגלו לעצמם דרך התקדמות דומה. ובכן, על אף שמצב עוד מלכותך איננו בדיוק על 400, בכלל לא על 400, אמר המלך בקרירות. זאת מליצה בלתי מוצלחת. הייתי צריך לומר כי על אף שמצב עוד מלכותך איננו מקביל. הנוהג שנבחר במצבו של סבך הנערץ, לא אכפת לי מה תעשה אתה בשפמך. לא אכפת לי מה יעשו כולם בשפמם, אמר המלך בעודו מפייסת שלו ברוך. אני רוצה את דמו של מלך אורליה. הביט מסביב בחצר.
לאיש שיביא את ראש המלך אתן את יד ביתי בנישואים. הייתה דממה עמוקה. איזו בת? שאל קול זהיר לבסוף. הייתה דממה עמוקה נוספת. הצעתי עוד מלכותך, אמר שר המדינה, היא שלעת עתה תהיה חליפת איגרות חמורות בלבד. ובינתיים נסייר מחר בממלכה על מנת למצוא קוסם שיבצע למעננו איזו נקמה משעשעת בעוד מלכות אורליה. למשל, עוד רוממותך, מלך אשר ראשו חובר לצמיתות במהופך. חסר לו משהו מהאצילות המלכותית שהיא תוכל לעודד כבוד אצל נתיניו. מצד שני, זוג אפים המוצבים בזוויות שונות כדי שאי אפשר למחות את שניהם בבת אחת. כן, כן, אמר המלך בקוצר רוח, אני אחשוב על הדברים, אם תוכל למצוא את הקוסם, אבל אינם מצויים כל כך בימינו. נוסף על כך, הקוסמים דורשים טיפול עדין בעבודתם איתם. יש להם הרגל לשכוח לצד מי הם עומדים. זוויות פיו של שר המדינה נשמטו באופן המעורר רחמים. ובכן, אמר המלך בהפגנת ותרנות, אגיד לך מה נעשה. מותר לך לשלוח איגרת חמורה אחת ואז נכריז מלחמה. תודה עוד מלכותך, אמר שר המדינה. על כן שוגרה האיגרת החמורה. זו הצביע על כך שעוד מלכות ברודיה, תוך כדי טיול שחרית מבריא שלו, נעלב קשות על ידי חץ. חץ זה, על אף שנמנע למרבה המזל מפגיעה בצדדים החיוניים יותר של אישיות עוד מלכותו, הרעיב עד כדי לפצוע שפם אהוב. על כך יש לתת את מרב הפיצוי, וכן הלאה וכיוצא בזה. תשובת אורליה לא התעכבה זמן רב, זו הביעה דאגה עמוקה ביותר לנוכח התאונה רעת המזל שהשיגה שליט ידידותי. בבוקר הנדון בחן עוד מלכותו את קשתיו בתחרות קליעה אל נץ רחוק. באותה תחרות, כפי שעוד מלכות ברודיה התעניין אולי לדעת, ניצח הנרי אפקת, קשת מבטיח למדי. במהלך התחרות שמו לב כי איזה גוף זר נגע קצת באחד החיצים, אבל היות שלא השפיע הדבר בשום אופן על הדירוג הסופי של המתחרים, כמעט ולא השגיחו בו. עוד מלכות ברודיה יכול להיות בטוח שאין למלך חפץ לעסוק עוד בעניין זה. אכן, הוא היה תמיד שמח לקבל את פני עוד מלכות ברודיה באירועים אלה, תחרויות קליעה נוספות תארחנה מפעם לפעם, ואם יקרה שעוד מלכותו יעבור באותה שעה, מקווה מלך אורליה שירד ויצטרף אליהם. בפריסת שלום לעוד מלכותה ולנסיכות הנכבדות וכיוצא בזה וכן הלאה. שר המדינה של ברודיה קרא את התשובה הזאת לאיגרתו החמורה בהרגשת אי נוחות גדלה והולכת. הוא היה איש שחשף את עוד מלכותו לעלבון החדש הזה, ואם לא יוכל לרכך אותו איכשהו, עלול בקרו בארמון להיות מכאיב. כשנכנס לחצר טעה עם המלך נועל את מגפיו המפורסמים, ואם הם בועטים 7 פרסאות באותה קלות שהם צועדים. הרגיש יותר ויותר שיש איגרות שאפשר לבטלן בעדינות ואיגרות שאי אפשר. 5 דקות לאחר מכן, כשהתחיל בהליכת 30 הקילומטרים הביתה, הבין שזאת הייתה אחת מאלו שאי אפשר. אם כן, זה היה הנימוק האמיתי למלחמה בין אורליה לברודיה. אני יודע כי באומרי זאת, אני חולק על ההיסטוריון החשוב רוג'ר צפדינשטוק בפרק ט' של עבודתו בת על מוות אורליה בעבר ובהווה. הוא תולה את הסכסוך שבין שתי הארצות בסיבות אחרות לחלוטין. מלך ברודיה, הוא אומר, טבע את ידה של הנסיכה יקינטון לבנו הבכור. מלך אורליה התנה איזה תנאי בלתי מקורי כגון שתחילה על עוד נסיכותו לרכוב על סוסו במעלה הר חלק כראי, שבאזור תנאי שעוד מלכות ברודיה התראה מאוד עליו. חוששני שרוג'ר אינו רומנטי ללא תקנה. כבר הייתי אנוס לדבר אליו על כך. לא היה שמץ של רגשנות בפרשה כולה, והעובדות הן בדיוק כפי שסיפרתי.